שלום לכולם. בסרטון הזה אני רוצה לעבור אתכם על הכללים להגשה של הפרויקטונים. הכללים מפורסמים כבר באתר, אבל אני רוצה גם קצת לעבור עליהם, לתת כמה דגשים. אז הנה, זה ההנחיות הכלליות להגשה של פרויקטונים, הם תקפים לכל הפרויקטים, כן? אז קודם כל ניתן להגיש בזוגות או בשלשות, כמו שכבר אמרתי, אי אפשר להגיש ביחידים, ואתם צריכים כל פעם להחליף אנשים שאתם עובדים איתם. כן. מי מכם שמתקשה למצוא קבוצה, אז אני אפתח מין טופס הרשמה כזה, שבו אתם אומרים לי, ויקטור, תמצא לי קבוצה בבקשה, ואני אמצא לכם קבוצה. מופיע באתר כבר. כל פרויקט מורכב מחוברת וקוד. בחוברת צריכים להיות הדברים הבאים. קודם כל זה פרויקטון, אז זה צריך להיות יחסית חוברת גם, כן? זה לא סתם תרגיל בית. אז כותרת בדף נפרד, בדף הזה צריך להופיע מספר התרגיל, שמות הסטודנטים ותעודת הזהות שלהם, של כל מי שמגיש. 2, אתם צריכים לתאר מה אתם פותרים. אתם בדרך כלל פותרים איזושהי משוואה, מערכת משוואות, איזה משהו, אז אתם צריכים לכתוב את הבעיה. זה בדרך כלל פשוט לכתוב את מה שמתואר לכם בתרגיל, אבל זה חלק מהסדר, כן, של מה שאנחנו פותרים ומה שאנחנו כותבים. חלק חשוב, כנראה הכי חשוב, זה דרך הפתרון. אתם צריכים לתאר את כל הדרך, ולא רק את השיטות הנומריות. כלומר, אם אתם עושים איזשהם חישובים נוספים, אם אתם צריכים איכשהו לסדר מחדש את המשוואה או משהו כזה, אז אתם צריכים לכתוב את זה. כשאתם, בחלק שבו אתם משתמשים בשיטות נומריות, צריך לפרט אותם, אוקיי? זה צריך להיות גם הסבר על השיטה, כללי, וגם ניסוח מתמטי שלה. וזה לא רק צריך להיות משהו שהוא כללי של איך עובדת, נגיד, שיטת החצייה, או סתם משהו שזרקתי כרגע, אלא זה צריך להיות גם איך אתם מיישמים את השיטה לבעיה שיש לכם, אוקיי? חשוב. כל זה צריך לכלול ניסוחים מתמטיים, כן? אנחנו מהנדסים, מילים זה נחמד, אבל בסופו של דבר אנחנו עושים חישובים, במיוחד בקורס הזה, ובלי נוסחאות וחישובים, כל המילים שלכם לא מאוד עוזרות, כן? כלומר, אני לפעמים מקבל מלל ארוך של מסבירים לי, אני מציב פה ואני עושה את זה. לא, תכתבו לי מתמטיקה, אנחנו מהנדסים, במיוחד, כן, אתם כבר סמסטר 5 לפחות, אתם יכולים בפירוש לכתוב לי מתמטית. אם במהלך הפתרון אתם עושים כל מיני בחירות, נגיד אתם בוחרים איזשהו תנאי יצירה, אתם צריכים לפרט אותו, אתם צריכים להגיד, אנחנו משתמשים בתנאי יצירה של, לא יודע, אבסולוטי, כן? סתם זרקתי. והאפסילון שלנו הוא כזה וכזה. ולמה בחרנו אותו ככה וככה. עכשיו, לפעמים הבחירה היא שירותית, כן? כלומר, אנחנו עושים, באנליזה נומרית, עושים דברים שירותיים, אז בסדר, תרשמו את זה, בחרנו את זה בצורה שירותית, אבל זה צריך להיות ברור איך זה נבחר. אם אתם עושים חישובי ביניים, חשוב לשים אותם גם שם. תוצאות, כן, צריך קצת להסביר מה קיבלתם, אם אפשר להגיע למסקנות, אז להגיע למסקנות, זה נחמד. ורשימת קבצים עם פירוט קצר של מה הקובץ עושה. אתם הרבה פעמים, אלא אם יש לכם קובץ אחד, אבל בדרך כלל יש לכם יותר מקובץ אחד, אז אתם צריכים להגיד, הקובץ הזה מקבל, צריך לתאר את הקלט שלו, מקבל כך וכך, צריך לתאר בקצרה במשפט או 2 מה הוא עושה, נגיד מחשב את פונקציית f, והפלט שלו הוא פונקציית f. אוקיי, זה... אוקיי, זה מה שצריך להיות כן, בחוברת. מה שלא צריך להיות בחוברת זה קוד. לא להכניס קוד לחוברת. קוד זה קוד, חוברת זה חוברת, וזה שני דברים שהם נפרדים, וצריכים להישאר נפרדים. אוקיי? את החוברת צריך להגיש כקובץ PDF, וקובץ PDF אחד. הנה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אם אתם רוצים לקבל ציון מעל 40, התוכנית שלכם צריכה לעבוד.
התוכנית הבסיסית, לפעמים אני אשאל עוד שאלות, אבל התוכנית הבסיסית שפותרת את הבעיה הבסיסית חייבת לעבוד. אין שום משמעות לאנליזה נומרית, אם אתם לא מצליחים לכתוב קוד שפותר את הבעיה. Okay? אם אתם מבינים את המתמטיקה אבל לא מצליחים לכתוב קוד, זה לא עוזר לנו. אם אתם יודעים לכתוב קוד אבל לא מבינים את המתמטיקה, זה גם לא עוזר לנו, רק השילוב שלהם ביחד עוזר. עכשיו, יש לכם 3 שבועות, יש לכם מספיק זמן לעשות דבאגינג ולוודא שהפתרון הוא נכון. בדרך כלל אפשר, בבעיות שאני נותן, בדרך כלל אפשר לוודא שהפתרון הוא נכון. Okay? בלי זה, אתם לא מקבלים יותר מ-40. תגישו לי את החוברת הכי יפה שיש, עם החישובים הכי טובים ועם הדרך וזה, אבל הקוד לא עובד. אין, זה 40. אוקיי? ועוד פעם, מי שמתקשה, אז תשאלו אותי שאלות, יש לכם סדנאות, כן? זה משהו שבהחלט אפשר לעשות, ומכיוון שיש לכם הרבה זמן, אז זאת הדרישה שלי. 6. אין להשתמש בכלים סימבוליים של מטלב, מה שמופעל על ידי פקודה סימס. מי שלא יודע מה זה, אחלה, אתם לא אמורים לדעת. כלומר, אתם יכולים, אבל לא בקורס הזה. מי שכן יודע מה זה, אל תשתמשו. אנחנו אנליזה נומרית, סימס זה אנליזה סימבולית, ולכן, כן, אתם לא אמורים להשתמש בזה. אין להשתמש בפקודה input, כלומר, אני נותן לכם בדרך כלל בעיה, ואני אומר, אתם צריכים לקלוט במשתמש משהו, אוקיי? קלט עכשיו, אתם עובדים הרבה עם אינפוט, אינפוט כותב למשתמש, תכניס לי A, תכניס לי B, תכניס לי את זה. זה נחמד בהתחלה, כשרק מתחילים ללמוד מטלב, או כל מיני בעיות קצרות, אבל בגדול אנחנו מעבירים קלט דרך פונקציה. אנחנו כותבים פונקציה, יש לה קלט, וככה אתם גם צריכים לכתוב. הסיבה לזה שלא משתמשים באינפוט זה כי זה דורש שמשתמש יישב ליד המחשב. וזה לא הרגל טוב. אנחנו בדרך כלל רוצים שהכל יהיה אוטומטי, ופתרון אחד יעביר לאיזושהי בעיה אחרת את הפלט בתור קלט וככה הלאה וככה זה יתגלגל. אני לא רוצה לשבת ליד המחשב וכל פעם להכניס מספרים. אני רוצה להפעיל את זה ושזה ירוץ. אז להשתמש בפונקשן, לא להשתמש באינפוט. אם אתם כותבים הערות בקוד, תכתבו אותם בבקשה באנגלית, גם אם אתם עושים שגיאות. הסיבה לזה היא פשוטה, עברית משתנה בין מחשב למחשב, ומה שאני הרבה פעמים מקבל מכם זה שפשוט כתובים לי הרבה סימני שאלה, ואני לא באמת מבין מה כתוב. אז מומלץ לכתוב הערות בקוד, ומומלץ לכתוב אותם, סליחה, ומומלץ לכתוב אותם באנגלית. זה בסדר, אני אסתדר אם אתם לא לגמרי בטוחים באיות של אנגלית וכו'. ובבקשה תוודאו שהחוברת היא מסודרת, אוקיי? תקפידו על כותרות, תכתבו את המשוואות, אל תעשו copy-paste במשוואות, כי זה נראה לא טוב. החוברת גם צריכה להיראות כאילו שאתם לא מזלזלים במה שאתם מגישים, אז תכתבו, לוורד יש עורך משוואות, אפילו לדעתי 2, אוקיי? אז תכתבו את המשוואות, תוודאו שהגופנים אחידים, אוקיי? תשמרו על סדר, בבקשה תגישו את זה ככה שכן, זה ייראה כמו חוברת שאפשר לקרוא אותה ולא כמו ברדק. זהו, זה הכללים. הגשה כמובן תהיה במודל, כן? הסמסטר זה די ברור לכולם. וזהו, זה מה שצריך להיות. בהצלחה לכולם.